שלם. הנה הגיר שחיפשת. זה המיצובישי שלם, חתוך, יחזור לעזה, יורכב מחדש, על בסיס כל החלקים שיש פה, כולל המנועים, כולל הכל. גלגלים של הטנדר, אתם רואים, מערכת היגוי, תכף נראה לכם את המנועים. מה זה התיקון? זה למי שלא יודע, בדרך כלל זה כל הברגים שלא יחסר להם בורג אחד בעזה. כל הברגים פה. זהו, פה קצת מסוכן לעשות את זה. מי שרואה פה את האקס של הגיר, פה בפנים מוגן, כל הצמיגים, הגג, הדלתות. המנוע, בואו לצד השני. בואו עם המלגזה לצד השני. בוא צלם את המנוע. רואים את המנוע, את האלטרנטור, את המבשרת ואת מערכת הבולמים, כל החלק הזה.